יהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה כנראה עלינו סקשם יכול קודשה בריב חשבתי עליך חמש לנו עפר למד שלנו עוזרנו הצלחת עם ישראל. אנחנו בפרק שמיני לרפואת מיראל ברמת אביבית הצלחת עם ישראל לכלם חסידי מתנה. פרק שמיני כללי התחלת החומה עוד קוף פי וקוף פי א'. ויש עוד טעם למשלים קוף פי. יש אותם למשלים שבענייני הבריאה כן הוא הכל זה בדרך משל. למה משל? עיגולים ויושר, לא עגולים, עיגולים. העיגולים זה הנפש והיושר זה רוח, כן? כי נמצא כן בעולמות הנבראים, הרקיעים כמו עיגולים, ומה שבתוכם בחינת יושר. היושר זה מה שנכנס מהקו, העיגולים זה הרקיעים, ומה שבתוכם זה בחינת יושר, כן? וכן הרבה משלים. זה בחינות, ודאי שזה בחינות. כל הצמצום זה בחינה. כל הצמצום היה על בחינה ד' על המעשה. שכן הוא באדם. מה? לעשות משהו שהתורה מתנגדת אליו. אבל ליהודי, לגוי מותר. רק בשביל שהגוי יהיה לו... לא ככה, לא. הגויים העובדי עבודה זרה, הם היו משתמשים בשר וחלב. מה שמותר להם זה לא מה שאני צריך לעשות. כן, אבל מה הקשר? יש קשר. באותו פסוק לא מבינים. ביקורים וזה, לא מובן. כתוב. אז הוא אומר, אולי באמת יהודי יחשוב שבשביל להביא ביקורים מותר לי לעשות בשר וחלב. מותר לעשות ככה, חתן כזה, ישתמש בפן הזה, אז לא. ככה... אחרי שהוא למד את הערבי, יכול להיות שגם היהודי יגיד. לא, זה לא לעשות. זה עובדי עבודה זרה, כת הסבא, הרמב"ם כותב במורה נבוכים, הם היו עושים את זה. וגם הזוהר כותב את הטעם הזה. של העבודה זרה. של עובדי עבודה זרה הם משלים. אז אנחנו נעזור להם לעבוד. לא לעשות. לא צריך לעשות. לא, אז לא צריך לעשות להם. לכן אומר לנו פה שיש הרבה, וכן הרבה משלים, כן? שכן הוא באדם שמרמזים. איפה זה? זה כמה משלים שכן הוא באדם שמרמזים עליהם. אז שייך זאת על העולמות הנבראים מתנהגים בהם, והכל לפי העניין. הכל לפי העניין, זאת אומרת סודות התורה. ולכן הוזכרו באותן המשלים, או שנרמזו סודות האלה בתורה, במשלים האלה, וגם לפי טעמי מצוות הרבה, זאת אומרת סודות, כן? על פי המשלים האלה שמעשה המצוות כן נאמר. זאת אומרת יש טעם בסוד למצוות, טעם פנימי, כן? ובכלל המשל המקובל גם כן. אבל הלומד בספר עץ החיים לאריזה, רבנו חיים ויטל, צריך להיזהר ולדעת שאך סגנון המשל לבד נמצא שם. כמו שכתב בנפש החיים ז"ל שם כנ"ל, זה רבי חיים מוולוז'ין, לדעת שכל דברי האריזה ונסתרות משל הוא עד כאן לשונו וחלב. בספר חוקר לא רק זה, הכל זה משל, זה סודות התורה עם משל, כן. ולכן אומר לנו פה גם כן נסיים את הפרק פה. הוא אומר בספר חוקר המקובל, בספר החוקר המקובל, הרמח"ל, מבואר שסדר הלימוד הזה ללמוד תחילה סגנון המשל לבד, אשר על פי סידר את 10 הפרקים שלו שם. ללמוד סגנון הנמשל, להבין מה רומז הדבר הזה. והמחבר שם, מה קורא את המשל מראה. קורא את המשל מראה, זה בפתח שביעי ואת הנמשל פתרון. אז צריך להבין את המשל והנמשל. וכנ"ל. לפי שבמראה הלוויים היו בראשי פרקים מן הנמשל. נמצא מעט בספרו חוקר ומקובל. דרך אגב הגר"א אמר שהרמח"ל הבין את הנמשל של האריז"ל. בספרו כלל פתחי חוכמה וצריך המעיין להבין בהם. לגרי החבר, רבי יצחק איזק חבר עון שם, וצריך המעיין להבין בהם. מקום שרואה להבין הנמשל, ומקום שמדברים גם כן על סגנון המשל לבד. ואך מה שכתבו בעולמות, בריאה יצירה עשייה, יש בהם שמדובר והנבראים עצמם. ובהם יש דברים שאינם למשל, כמו שהתבהר בסייעתא דשמיא, ורוצה ללמוד את סגנון המשל מספר עץ חיים של האריזה, להקל עליו, העצה היא רוצה שילמוד בתחילה רק את המקומות שרשום עליהם מהדור התנינה, כן, זה מ"תו, זה ראשי תיבות מהדור התנינה, ידלג הכל מה שלא נרשם על המהדור התנינה, כי יש מהדורה כמה, כן, אני רואה את זה שאתה רואה מופיע בכתבי הארי, פעם כתוב מהדור התנינה, פעם כתוב מהדור כמה. כתבי הארי, כן? כתבי הארי. וידלג על זה בעץ חיים הרבה. וידלג הכל אומר, מה שלא נרשם עליו מהדור התנינה, וכן יתנהג בכל הספר בעץ חיים. רק חשוב ללומדו יתר הדברים, את השאר.
ויתחיל בשער הראשון, מדבר על הצמצום, על זה, רשום עכשיו עליו הדעות, אלא עד סוף הענף, זה מתחיל מענף א' וענף ב', אחר כך אלה השעתן, טעמים נקודות הגינותיות, בתחילתו, עד מקום שרשם עליו מהדורה בתרא, מ"ב. ודלג משם עד פרק ב' שם, ופרק ג' דלג עד שער העקובים, וכן כל הספר. אז זה עד כאן פרק ח', סיימנו אותו. עכשיו נעבור לדעת תבונה, לרב יוסף חיים, אנחנו הגענו כאן. והשתא, צדי א', והשתא בין תבין, כן? אנחנו דיברנו על העניין הזה, צדי א', והשתא בין תבין, צדי ג', אמרת? צדי ג', והשתא בין תבין, מה שאנחנו למדנו, מזכירים בתפילתנו שם אחד, מהשמות השרים פרצופים אחרים העליונים, פרצוף זעיר אנפין, אין גדול לדבר ולבקש בפרטות מהפרצופים העליונים, אלא אנחנו מדברים בפרטות מאותו הפרצוף עם זעיר אנפין, אנחנו מזכירים אותו, מאחר כי אותו הפרצוף הוא מלובש בזעיר אנפין, אלא אנחנו מדברים עם זעיר אנפין, מבקשים, אין אנו, לא מתפללים לזעיר אנפין, מדברים עם זעיר אנפין, אנחנו מדברים עם זעיר אנפין, מבקשים שישפיע לנו בפרטות מאותו הפרצוף שאנחנו מזכירים שמו, מאחר כי אותו הפרצוף מלובש בזעיר אנפין, כאשר כתבנו שכל הפרצופים העליונים כאחד עם אור אינסוף שבתוכם הכל הם מלובשים תור זעיר אנפין, הכל מתלבש בזעיר אנפין, וזה תבין עניין בקשה בספר הכוונות, כן, בספר הכוונות, שער הכוונות, יהיה רעבה מקודה מעתיקה קדישה של הארי, כן, רבנו חיים ויטל, רבי שמואל ויטל סידר את זה, יהיה רעבה מקודה מעתיקה קדישה, יהיה רעבה מקודה מעתיקה קדישה, שיהי רצון לפני העתיק הקדוש, שאומרים קודם הסעודה, שבאמת גם בזה צריך האדם לכוון, זעיר אנפין ובקש ממנו, כן? פרצוף זעיר אנפין, זה הקודשא בריחו. ולא לייחד דיבור הזה לעתיק הקדישה לבדו, כאילו מדבר בקש בפרטות בלתי תלבשו זעיר אנפין. זה אי אפשר להיות, אי אפשר להשיג את זה, כי הכל צריך להיות על ידי זעיר אנפין. ואפילו למי, למה מתפללים? כשאנחנו מתפללים לאין סוף, אבל אומר דרך הזעיר אנפין, כן, בוקר טוב. ואפילו כי תמצא בבקשה זו, בקש על פרצוף זעיר אנפין, להמשיך לו שפע אורות ומוחין, לא אכפת, ועשיתי לך משל לעיל, שתצייר בשכלך, עם ראובן, עם ראובן ומבקש ממנו שישים לב על דבריך. הנה אף על פי שאתה זוכר בפיך את הלב שלו, יזות בעולם לא עושה אותה הלב עצמו, אלא נעשה על ידי כוח הנשמה והשכל בתוך הלב, לא על ידי הלב, אלא הנשמה והשכל שבתוך הלב. ואתה מדבר ומבקש מהנשמה אל אשר מן הנשמה של ראובן. ועם כל זה בגלוי אתה מדבר עם גוף ראובן אשר גלוי ועומד לפניך, כי תשים פניך נגד פניו ועמו כל זאת. וכן העניין הזה, והבן בדברים. כשאתה מדבר עם מישהו, לא עם הגוף שלו, הנשמה וזה, אבל מה לפניך? להבדיל זה כמו כשמדבר על... להבדיל, כי הוא נסתר, הוא, האין סוף ברוך הוא נסתר. אל תחשוב שאתה מדבר עם הגוף שלו, אלא האין סוף ברוך הוא מתלובש דרך הספירות, דרך זעיר אנפין, הספירות, הפרצוף. וכבר ידוע מה שכתב מורנו הרב רבנו חיים ויטל, זה אריך, שער מאמרי רש"י דוד, זה אוזן אריך, האוזן של אריך, איך התפילות פועלים בה. אוזן אריך? מה זה אוזן? אוזן של אריך, הבינה של אריך, זה אוזן אריך, כן? אין התפילות פועלים בה, כמו שאמרו בהידרא, מה שכתוב עתה הוויה אוזניך בזעיר אנפין, כל השינוי זה דווקא בזעיר אנפין, בוואו והה, כן, בוואו, עיין שם. הכוונה, כי אין אנחנו יכולים להשיג, לעלות קולנו, תפילתנו על זעיר אנפין, לא יותר למעלה, בטעם מפורש בדברי מורנו הרב רבנו חיים ויטל, ז"ל בשערי רש"י, פרשת תרומה, הנה זה פרשת השבוע, פרשת תרומה, כי אריך אנפין הוא רחמים פשוטים, הכתר, ואינו משתנה כלל. אמנם זעיר אנפין יש בו דין ורחמים, וכאשר יחטאו בעולם התחתון ויעלה קולם באוזניו, יתמלא דין עליהם, וכאשר יגיע לאוזניו ישבו בתשובה, רחמים גוברים. זה עולה מהזעיר אנפין לאריך אנפין. כן, אבל לאריך אנפין יש אין שינוי שם. אין שינוי, בזעיר אנפין יש דין ורחמים. כן.
כי אז זעיר אנפין יתקן עצמו על ידי צעקת התחתונים, כי שבו מדרכם הרעה. ויעיר אליו אריך אנפין בעין הפקיחה. ואז יבטלו הדינים העין שם. ונמצא שתפילות וצעקות עדיו יבואו, והוא מתעדכן על ידיו, יקבל שפע מאריך אנפין, מהכתר. דהיינו מאור אינסוף שבתוכו, ונמצא שאוזן אריך אנפין הוא לצורך זעיר אנפין לשמוע קולו להעיר לו. ואין אנחנו יכולים לעלות קולנו עד שם, נזכר שם, עיין שם. אשר על כן, עוד פסקה, בכל תפילה ובקשה שתהיה, אפילו באמירת יהי רעבה, יהי רצון וכו', קודם עתיקה, אנחנו מדברים זעיר אנפין שהוא הוויה, שם הוויה זה זעיר אנפין, ומעלים קולנו תפילתנו עדיו, ויעלך קולנו תפילתנו אוזן העליונה, אוזן העליון, ומשם עד אינסוף, כדי לעשות הפעולה שאותה אנחנו מבקשים. יען כי הכל מלובש בזעיר אנפין כל אחד. מה הוא רוצה לומר פה? שאנחנו מתפללים לאור אינסוף ולא מתפללים לספירות, אלא הכל עולה דרך המערכת של זעיר אנפין קודש בריך ושכינתה, וזה עולה עד האריך ועד האינסוף ברוך הוא. זאת אומרת כל התפילה היא אליו ולא למידותיו, כן? עד כאן. זעיר אנפין. זעיר אנפין זה הקודש בריך הוא, זה נקרא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עד כאן רזה דרזי.